להיות באליסיום זה חוויה מאוד מיוחדת מבחינתי, שלדעתי אפשר לקבל בשום מקום אחר. מגיעים תלמידים שנה ראשונה, לא יודעים מימינם ומשמאלם, ובמהלך העונה הם הופכים להיות מובילים, משתתפים, שותפים, יוזמים ופועלים כמו כל אחד מחברי הצוות. משתדלת ללמד אותם לאחריות, לעורר בהם את התחרותיות, ומי שמקבל משימה מממש את המשימה. אני חושבת שהביחד הזה יעשה טוב לבית הספר. ולא בגלל הרובוט, אלא בגלל שישמעו את המחויבות של אותם תלמידים לערכים של נתינה. השנה, כחלק מהתרומה לקהילה, החלטנו לתגבר תלמידי י' במתמטיקה, שהם ב-4 ו-5 יחידות. זה גם חושף אותם לקבוצה שלנו, וזה גם עוזר להם להישאר על מסלול של מדעים וטכנולוגיה. בשנתיים האחרונות, אליסיום עזרת המחבו בילה את הקמתה של מגמת מכטרוניקה בבית ספרנו. אני מגיש שרובוטיקה עוזרת לראות באופן מוחשי את החומר שאני לומד במכטרוניקה, וקצת לראות מעבר, וטיפה יותר להתעניין. בשנה האחרונה התנדבנו במרכז לעולה החדש, שם עזרנו לילדים שעלו ארצה את הקלם על ידי פעילויות ברוח פרסט. קבוצת אליסיום הגיעה לפה, ואני ממש מתאהבים מזה, זה משהו שהוא מאוד מאוד מדהים, מאוד כיף, הם לא מקבלים את זה במקום אחר, וזה נותן להם גם משהו שהם יכולים להמשיך איתו. נוסף לכך, אליסיום פעילה מאוד בקהילה העירונית וארצית. למשל, בשנתיים האחרונות הקבוצה לקחה חלק ב-24 כנסים, ארגנה יותר מ-50 תצוגות פומביות, והתנדבה למעלה מ-4,000 שעות ב-15 יעדים שונים. אליסיום הקימה כ-4 קבוצות ג'וניור FLL, כ-12 קבוצות FLL, ותומכת ב-4 קבוצות FRC ברחבי הארץ. זו נבחרת שנותנת לקהילה, ומשנה לשנה גם משתדרגת בנתינה הזו. בארבע שנים האחרונות אירחנו את תחרות ה-FLL האזורית, וכן הוספנו גם בשנתיים האחרונות לארח את תחרות הפלאפל. לארח תחרות זה לא דבר קל, זה לא דבר טריוויאלי, גם תמיד יש את התלמידים של הקבוצה שבאים ועוזרים ומקימים. אחד הפרויקטים המדהימים שהקמנו הוא MTC. אנחנו עבדנו בשיתוף פעולה עם חממת הסטארט-אפ עם אש, ויחד איתה הקמנו את ההאקתון הגדול הראשון מסוגו במודיעין מכבים ריהוט. יש לנו אותך מבני נוער שהתעסקו בזה, חינכו בזה, מלמדים את זה. טכנולוגיה, מדע, הנדסה, הנחלת ידע לקבוצות אחרות, נושא של עזרה בין אחד לשני. אני חושב שצריך לאמץ אותו בחום, בכל הרקעים. אליסיום זו לא רק קבוצה, לא רק תקופה. אליסיום זה לנצח.